חכה. כשאני עושה ככה, חג'ה, אז אתה מתחיל. רגע, מה, לא כבר התחלנו? לא! תעשה את זה כבר. איך עובדים עליו? איך עובדים עליו? חג'ה! אוקיי, שלום. אני צנה. לא הולך טוב. כשאני עושה ככה, אז תתחיל. טוב, מה עוד איך עובדים עליו? לא, זה לא היה טוב קדימה. שלום, אני צנה. מערוץ רצון. לא, אתה נראה כמו פרעה עם השפם הזה והזקן. סטאק! טוב, לעזל. לא, אתה יורק על המצלמה. חג'ה. עכשיו, בלי להפריע לי. כן, אבל ברצות יש לך זקן צרפתי. תפסיק לי! טוב, אתה יראה כמו פרעה. שלום. לא, באמת זה מצחיקה. הנה, מה אפשר להמשיך. שלום, אני צנה. מערוץ רצון. הוא שכח את התסריט. שקט אתה, תן לה טוב, תקשיב, מהיום והלאה אתה לא אומר שלום, אני ציני מערוץ רצין, זה שם המשפחה, אני רוצה לשדרג את זה. שלום, אני צנה. מערוץ רצון. ואתם לא. והיום אני עושה פה תוכנית לא חינוכית לילדים. רגע, שכחתי את התסריט. זה חינוכית. חינוכית, בסדר. אז עכשיו, נכון היה את הסרטון שלנו של הפעלול הרסונה? עכשיו נעשה את הפעלולים הבאים. אני הוא שלום החתלתול. עכשיו יום שחורי. יום, שלום, אתה נראה מכוער. טוב, אתה מכוער. נו, קורה. בגלל הצעקות של התינוק. למה אני עושה כל זה? בגלל הצעקות של התינוק. אני עשיתי לך את הקול שלי. בגלל הצעקות של התינוק. אני צריך להחליף בבוני קילר. חג'ה. אני הוא הסמואל. מה זה הברדס המכוער הזה? שתוק! אני הוא הסמואל הירוק. נפצעתי במלחמה, בגלל זה הפנים שלי מעוותות. אתם רוצים לדעת עד כמה? כן? וואו, זה מטריד, לא. הקטע הקודם לא היה ממש חינוכי. בדיוק. ככה אני נראה. יודעים למה? לפני הרבה מאוד שנים לוחמים, הייתה מלחמה שאני ניסיתי לשתות את העולם, ולוחמים עיוותו את הפרצוף שלי בכך שהם שמו בי משהו שנקרא ביו שבבים, שעיוותו את הפרצוף שלי. לאחר המטרה שהיא להתנקם בצאצאים שלהם, ועתיים ידוע לי רק על צאצא אחד שלהם, קוראים לו בנצי, אבל אני לא יודע מי זה. תתחיל כבר. אני הוא בוני קילר. ועכשיו... איזה שם חמוד. בוני! טוב, זה מטריד. לא, אל תתקרב. אני הוא בוני קילר. ואני העוזר של הסמוראי הירוק. ואני באתי לפה בשביל להשתלט, להרוס, למחות את המנהל החדש. שבפרק הקודם רמזנו לכם מיהו, גילינו לכם מיהו אגב. ומישהו מחק לנו אותו. אל תדאגו, נחזיר אותו. שלום, אני צנה ואני מאחר באוטובוס. לאוטובוס שלי יש 5 קומות. לא, זה לא 5 קומות, זה 2. 2. מינוס 3 כנראה. כן, ברור שזה מינוס 3. נכתב. היי צלם, מה הטקסט שלי? מאיפה אני יודע? מינוס 50. מינוס 50, מה עכשיו? איך עובדים עליו? היה מינוס 3. מינוס 3. אני תקוע באוטובוס, בגלל זה אני מאחר לתוכנית. בבקשה, אני נעלם והבטחנו לכם פעלולים
שעכשיו אני עומד לעשות באוטובוס. שלום, אני יושב פה עם אנשים מאוד מוזרים באוטובוס, כמו שאתם היורדת דרקולה, אל תדבר אליי ככה. אני משועמם פה מכולכם, במיוחד זה שעושה את העלונים. עוף ממני, אני הבוס. זז מפה! אני מקווה שלא יחליפו אותי בתוכנית בגלל שאני ציני האמיתי, למרות שאני נראה מוזר ומטומטם ומוזר. אבל חכה, אתה בכלל בתוכנית, העיפו אותך בעונה הקודמת. לא העיפו אותי, אני צריך להגיע באוטובוס כי המנהל החדש שלי אומר שאני צריך להגיע, אבל לצערי אני היה כל כך מטומטם, זה הצלם של העונה הקודמת לצערי, ובגלל זה אני היה כל כך מטומטם שהוא בעצם לא הביא אותי למקום שאני צריך. די נהג מטומטם אחד! אתה עשית חיים, כמו שאמרתי, תפסיק! אני מאחר לרעיון שלי. כדי להתקבל לעונה הבאה, אני צריך להצליח ברעיון. אני מקווה תפסיק עם זה נהג! די! אני מקווה שהמנהל החדש לא יעיף אותי מהתוכנית בגלל שהצלם לשעבר הוציא עכשיו הנהג של האוטובוס. תפסיק את זה! די! עכשיו אני צריך לזוז במקום הדרקולה הזה. אני לא דרקולה. נכון. אני הוא הרוזן בדרקולה. יש בעיות בעריך. הלו? מה מנהל? אתה לא יכול להחליף אותי. מה, אתה מחליף אותי בתינוק? אתה קוראים לי יום סחורי? לא! איזה גם יום יום